היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג בבית, כי אין כמו בבית. וואי, זה היה נשמע ממש פלצני כזה. בכל מקרה, מה אתם הכי אוהבים לעשות בבית? אני הכי אוהבת לראות נטפליקס ולעשות את הדבר הבא שאני צריכה לעשות הרבה זמן. אתה יודע מה עושים היום? מעצבים. מעצבים? מה מעצבים? פה. נכון, ייי! אז היום זה החלק השני של העיצוב חדר עבודה. הגיע הזמן, וואו! למרות שהחלק הראשון עלה ממש לאחרונה, אז אם לא ראיתם, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע. אני מאוד מקווה שהיום זה יהיה גם החלק האחרון, נחיה ונראה. נגמר. מה אתה הכי אוהב לעשות בבית? לשחק במחשב, גבירותיי ורבותיי. לא רק, לעשות הרבה דברים, גם לנוח, גם לנקות לפעמים זה טוב. אתה אוהב לנקות? זה נותן תחושה של ניקיון. וואלה, אני נגיד שונאת לנקות. אתם אוהבים לנקות? כי יש אנשים שזה ממש מספק אותם לנקות. כן. אני, אם אתה מביא לי לנקות, אני כאילו, באמת. אמא שלי אוהבת לנקות, היי אמא. אז בוא נתחיל, או יותר נכון בוא נמשיך, מאותה נקודה. נקודה שהיינו בפעם הקודמת. אז ככה החדר עבודה נראה עכשיו, ובוא נראה אם תשימו לב מה חסר כאן. זה די קל לניחוש. תכתבו בתגובות אם הצלחתם לנחש. ומה התשובה? התאורה? לא. אז מה? שטיח, שטיח. נכון, שטיח. אז בבלוג הקודם אתם באמת רשמתם לי מלא טיפים על איך לעצב את החדר עבודה ומה לשנות ומה להוסיף, ואני קראתי מלא מהתגובות שלכם, והרבה מכם אמרתם לי להעיף את השטיח שהיה כאן, ווואלה, אתם צודקים, הוא באמת לא התאים לכל הווייב של החדר עבודה. הוא היה מאוד תקוע, גם הוא כזה לא היה נוח לי ולניקיטה באמצע. אז כמו שאתם רואים, השטיח כבר לא נמצא כאן. מה שכן, אחותי יעל ממש אהבה את השטיח, והיא שאלה אותי מאיפה הוא. אז אמרתי לה, אחותי, את לא צריכה לקנות, אני פשוט אביא לך את השטיח, כי זה או שאני אביא את זה למישהו אחר, או שאני פשוט אביא את זה לך. אגב, אתם מלא פעמים שואלים אותי מאיפה כל פריט שאני מראה, אז האמת שאמרתי לכם כבר הכל, מאיפה כל דבר, אז אם אתם רוצים לדעת, אני אשים לכם קישור של הפלייליסט של כל העיצוב בית. יש שם כל מיני סרטונים של הולים, שאני בעצם פותחת את החבילות ואומרת לכם מאיפה כל דבר, כי אני כבר לא זוכרת. אז מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה לבריאות. להעיף את כל הדברים שיש על השולחן, כי כמו שאתם רואים זה סתם מבולגן, זה בכלל לא מעוצב. כנ"ל כאן, כנ"ל כאן, ושם. יאללה, בוא נעשה כאן סדר. זה הרבה יותר נוח לי לעבוד על משטח ריק לגמרי, ככה אני יכולה לעצב את זה יותר בקלות. הילוך מהיר בבקשה. אז בזמן שניקיטה נלחם ברשעים, אני יכולה כבר להתחיל לקשט את כל המקום הזה. אז יש לי כאן, בקופסאות האלה, את כל הקישוטים שבעצם נעצב איתם. אופלך. פיזרתי לי את כל הדברים שאני רוצה לעצב איתם, כולל התמונות שאני צריך לתלות בהמשך. טוב, נראה לי שאני אקח את העציץ הקטן הזה של הפיל, ואני אשים אותו כאן, למעלה, לבד. מה אתם אומרים, זה מתאים? אני פשוט לא יודעת לשלב דברים ביחד, אבל שחור ולבן זה מתאים ביחד. אני אקח גם את הפיל הזה, אני מקווה שהוא לא ייבלע, כי גם הפיל לבן וגם הסולם לבן. אני אקח גם את הציץ המזויף הזה, אני אשים את זה כאן, ואז זה יוצא לי כזה שחור לבן, שחור, ואז אני צריכה לבן. אני מרגישה שזה יותר מדי משעמם ככה וחסר קצת צבע, אז אני אעשה פה שינוי. את הפיל הזה אני אזיז לכאן, אני אקח את הנר הירוק ואני אשים אותו כאן, והנר האדום אני אשים אותו כאן. אני עדיין לא יודעת אם אני אוהבת את זה. מה שכן, זה הרבה יותר צבעוני ממה שזה היה. אני אשמח שתכתבו לי בתגובות אם זה יפה או לשנות כאן משהו. אני גרועה בדברים האלה. טוב, נמשיך, מקסימום נשנה אחר כך. היופי זה שכל הזמן אפשר לשנות מקום, כי זה כולה כאילו דברי נוי, זה לא עכשיו משהו שאני מדביקה או תולה על הקיר. לגבי השולחן הזה אני מה זה מתלבטת, זה או חשבתי
נשים את העציץ הזה ככה באמצע, שהאמת שזה מהמם בעיניי, או לשים את המראה הזאת, שזה גם יש לזה וייב מגניב, או שחשבתי לשים את המגשים האלו. אני רק לא יודעת אם כדאי לשים את זה אחד על השני או בנפרד, ופשוט להוסיף כאן איזשהו משהו מכאן, קישוטים. מה אתם אומרים? מגשים, מראה או עציץ? טוב, אני חושבת שמה שאני אעשה כרגע זה אני אשים את העציץ מעל המגשים, הם יהיו כרגע ביחד. כן? זה נראה נחמד, לא? לגבי המראה הזאת, אני חושבת שאני אשים אותה כאן, מעל האלקס. אוקיי, נראה נחמד. את העציצים האלו, אני חושבת שאני אסדר כאן, שהם יהיו אחד ליד השני. וואלה, נראה לי שזה נראה נחמד. אני אעשה גם סדר של נרות, וזה כאן, והנר הקטנצ'י כזה. זה נראה יותר מדי משעמם ככה, אז אני חושבת שאני אעשה כאן שינוי כליל. נראה לי ככה זה נראה הרבה יותר מעניין. טוב, יאללה. בינתיים, אם אתם נהנים מהאסון שאני עושה כאן, סתם לא. אני חייבת להפסיק להוריד לעצמי, אבל זה לא נראה כזה רע, נכון? אני לא סגורה על עצמי. בכל מקרה, מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי עוזר לקדם את הוולוג הזה. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו קקטוס לבן, שאותו אני אשים, נראה לי... כאן, את המפיץ ריח אני אשים כאן, איזה ריח טוב, הנר הגדול הזה אני אשים כאן, הציצון הקטנטן הזה ליד. זה נראה נחמד. וואי, לא, אני לא אוהבת את זה. לא, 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 משהו לא מתחבר לי. אני לא יודעת. נראה לי הייתי צריכה לקרוא לחברות שלי שיעזרו לי. אני אשמח שאתם תעזרו לי. ככה זה נראה, האמת שזה מרגיש לי פשוט כאילו זרקתי מלא נרות ועציצים. כנ"ל כאן. אפרופו עיצוב חדר, אתם עיצבתם לעצמכם את החדר או שעיצבו לכם? הופה. אני אפתח עכשיו את... פתחתי כבר את המפיץ ריח. עכשיו זה נראה יותר טוב. בחלק הזה אני לגמרי יכולה לשים דברים שהם יותר גבוהים, אתם מבינים? אז יכולתי לשים כאן עציץ שהוא הרבה יותר גדול, אבל לא נורא. ואני אקח את העציץ המזויף הזה, שהוא נופל. אני אשים אותו כאן למעלה. אני ממש אוהבת את הווייב. או אולי לצד השני? לא, עדיף בצד הזה. ככה זה מסתיר חלק מהרקע הלבן. אוקיי, שינוי בתוכנית. המפיץ ריח יהיה למעלה, והנר גם יעבור למעלה. הקלנדר הזה, הלוח שנה הוורוד והחמודי הזה, אגב, זה מהוולוג הקודם שהראיתי לכם ציוד חזרה לבית ספר, אותו אני אשים באמצע. כן, עכשיו זה יותר מתחבר לי. גם אני מרגישה שנוסף צבע. הוורוד מאוד מוסיף. כי עד עכשיו יש לנו כאילו צבעים שהם מאוד ניטרליים, ואני מאוד אוהב את צבעוני, למרות שכמו שאתם שמים לב, די נרגעתי בעיצוב הזה. הנרות האלו אני אשים כאן, מאחורי המפיץ ריח. אני אשים את המחשב שלי על השולחן. אני אוסיף עטים לקקטוס. אני צריכה גם לשים את המראה איפשהו, כי תכלס אני מתאפרת איתה. נראה לי אני אשים אותה כאן בצד. אגב, יש עוד משהו שהרבה מכם אמרתם לי לעשות. זה משהו שאמרתי, וואלה? תכלס, זה קשור אליך. קשור אליי? כן. יש את הכוורת הזאת שהיא קצת תקועה, כאילו היא מפרידה ביני לבינך, היא באמצע החדר. אתם כולכם כאילו טוענים שזה חיסרון, לדעתי זה יתרון, אבל אם זה מפריע לך נזיז, כאילו, אין לי בעיה. בוא נראה איך זה ייראה. אם זה לא ייראה טוב, אז נשאיר את זה כמו שזה עכשיו. אז מה שאמרתם לנו לעשות זה פשוט לסובב את הכוורת שתהיה צמודה לקיר וליד הארון השחור. וגם ככה, אם תשים לב, זה מפנה הרבה יותר מקום. וואו, ניקיטה זה ממש פותח את החדר ככה. עכשיו נראה שאנחנו לא מופרדים. וגם ככה זה נראה כאילו הארון השחור מחובר לכוורת, וכאילו זה ביחד ולא בנפרד. מה אתה אומר? מרגיש לי שהחלק הזה עמוס רצח ופה אין כלום. פה מאחור? כן. אז יאללה, אתה יודע מה זה אומר? לתלות זה, מקווה שזה יעזור. אני לא אשקר, לא מת על זה.
לא מפריע לי, אני לא הולך להציע דברים אחרים, לשנות. אתה יודע, אפשר להחזיר את זה לאיך שזה היה. בסדר. אנחנו לא מתחתנים עם המקום הזה. אם את אוהבת את זה, בסדר. לא, בסופו של דבר הכל בר שינוי, גם העיצוב שעשיתי עכשיו, בוא נראה. כאילו, מקסימום אני אעשה עיצוב חדר עבודה חלק 3. יאללה, לתלות את התמונות שמחכות כאן 100 שנה. מה שכן, אני אהיה חייבת לעצב לניקיטה מחדש את כל הכברת ולסדר לו את הבלגן שעשיתי לו כאן. שתי התמונות האלו הולכות להיות כאן, והתמונה הזאת תהיה כאן, והתמונה הזאת לא נתלה כי היא באמת לא קשורה לווייב. נגיד התמונה הזאת שלי ושל ניקיטה כן משתלבת עם התמונה הזאת. יש לי רעיון, נתלה את זה על הראש שלך, סתם לא. בובה בניי, מוכן? יאללה. וואו. מה אתם אומרים ישר, נכון? ניקיטה עכשיו מודד עם הסרגל שהתמונה השנייה תהיה ישרה וגם שהם יהיו באותו המרחק. מושלם! זה ממש מגניב, זה נראה כאילו האישה כזה עוצמת עיניים ועושה פו ואז הפרחים עפים להם. ועכשיו, רגע האמת. מה אתם אומרים? זה לא כזה קשור לתמונות האלה, אבל זה עדיין יפה. וגם זה מאחד בינינו. נכון, נראה לי זה משהו כזה חמוד. כזה מיוחד לנו, לא באמת אכפת לנו אם זה יפה לעיצוב או לא יפה. ייי. סיימנו, לא באמת. מה עם זה? חשבתי שהיום אני אסיים את העיצוב של החדר עבודה, אבל לא נראה לי שזה גמור. אני אראה לכם איך זה נראה בינתיים. אני אעשה לכם ממש סיור של החדר עבודה. טן טן. טוב, אז ככה זה נראה, כל הצד הזה, וזה החלק שלי. בחלק הזה אני כן אצריך לעשות שינוי באיפור, ואז יש את ה... הכברת של ניקיטה שאני חייבת לעצב אותה, כי כמו שאתם רואים היא גם לא מסודרת וגם לא מעוצבת. גם כאן צריך לעצב ולסדר. זה כל זה החלק של ניקיטה, זה העיצוב שלו. פשוט כן צריך לעשות כאן קצת סדר בחדר, מה שנקרא. אני חושבת שכשאני אקרא את התגובות שלכם בבלוג הזה, אז אני יודע אם כדאי לי להמשיך לעצב את החדר עבודה ואם כדאי לי לעשות שינויים, ואם לא אז פשוט בחלק השלישי כל מה שאני אצטרך לעשות זה פשוט לעצב את כל החלק הזה של ניקיטה ולסדר אותו. אני מתלבטת ממש אם בחלק הזה של הקיר כדאי לי להוסיף איזה משהו. אם אתם זוכרים, יש לי את השידה הזאת שבסוף לא תליתי אותה, לא יודעת מה אתם אומרים, או פשוט להדביק כאן כל מיני תמונות או איזשהו פוסטר, אולי אפילו לתלות את התמונה הזאת. יש לי את הפוסטרים האלה מווזי וזי שהראיתי לכם פעם, שזה מהשטאפ עם אמא, שזה ממש יפה. אני פשוט לא יודעת אם זה קשור לווייב של המשרד שלי, אבל עדיין ממש בא לי לעשות עם זה משהו. אולי אני אתלה אחד מהם על הקיר, או שאני נתלה את הגלויות האלו שהראיתי לכם מאתר שיעין, שזה ממש כזה אסתטי ואני יכולה לעשות כאילו לוח פולורויד. אני מתלבטת מה כדאי, או שאני פשוט אשאיר את זה ככה ריק, כי כמו שאומרים כל המוסיף גורע. מצד שני גם אומרים כל המוסיף הרי זה משובח. אני כבר מבולבלת. והיום בפינתנו של מיכל וניקיטה מנסים ממתקים וחטיפים מוזרים. ייי. או לפחות כאלה שהם לא טעמו לפני. פרינגלס בטעם דבש וחרדל. אני לא ממש מת על השילוב הזה. איזה ריח רע. זה לא רע. אבל זה לא בין האהובים עליי. גם עליי לא. מ-1 עד 10 אני מדרגת את זה... 6? 6! הדבר השני זה פוקי בטעם טוט, שאני מאוד אוהבת טוט, אבל האמת... שאנחנו לא ממש אוהבים פוקי. אני ממש אוהבת פוקי, אני פשוט לא אוהבת את כל הטעמים האחרים חוץ מהשוקולד. אה, אוקיי. אז אני מפחדת מזה. או, ריח של טוט ממש חזק. של גומי בטעמתות אפילו. קרב חרבות. טן טלן. מי ינצח עד שזה יישבר. לא, מה פתאום. טעים. בוא נה, זה הרבה יותר טעים מהמאצ'ה שהיה... נכון. מגעיל. נכון, זה כן. אני יותר אוהבת את זה מהשוקולד. באמת? וואו. 8 מתוך 10. כן, אני אסכים. עכשיו בא לי לשים מסכת פנים, זה מקוני מולי לניקוי וטיהור, וזה עם
המלצות, וזה מסקרה, מסכת בד בתוספת פחם לניקוי וספיחת שומנים. זה מוש בשבילי. טוב, אז נראה לי שכאן אני אסיים את הוולוג. פילת הדבר הטוב, הפעם של ענאל צרפתי. מחרתיים יש לה יום הולדת. מלא מלא מזל טוב, שתגשימי את כל החלומות שלך, ושבחיים מסכה לא תיכנס לך לפה. מזל טוב. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, זה קרינג', ליטרלי, כי זה באמת קרינג' מה שאנחנו עכשיו, כן. אגב, קישור לרכישת המרץ שלי בתיבת מידע למטה. ואל תשכחו לחייך. ביי יוש. וואי, אני נראה כמו סבא. כזה, אני סבא. אתה באמת סבא. יום אחד תהיה סבא, ויהיו לנו נכדים ונינים וצאצאים ו... ביי ביי. תן נשיקה. ביי.